רבותיי, אהבת ישראל זה דבר שאנחנו חייבים לצאת מכאן. תדעו לכם שכל השנה מפרידים אותנו מעצמנו. תראו כמה חלוקות עשו לנו. יש חרדים, יש חרדי לאומי, יש לאומי, יש מסורתי, יש חילוני. חכה, עכשיו זה לא נגמר. יש שמאל קיצוני, יש שמאל, יש ימין קיצוני. חכה, זה לא נגמר. יש ספרדי, יש אשכנזי, יש תימני. חכה, זה לא נגמר. באותה עדה, 10 בתי כנסת באותה שכונה. חכה, זה לא נגמר. יש ספורט, יש קבוצות כדורגל. חכה, זה לא נגמר. לא רק בכדור... תראו לאיזה שטויות אנחנו נכנסים. רבותיי, מישהו מפה שואל, איזה מפלגה גלעד שליט שייך? מה, הוא אשכנזי או ספרדי? מה, הוא סבא שלו הוא חרדי לאומי או חרדי או מסורתי? מישהו יכול לענות לי על השאלות האלה? רון ארד, תגידו, באיזה נוסח הוא מתפלל? את לא יודעת? הוא היה ספרדי, מה היה? איזה קבוצה הוא היה אוהד? הפועל תל אביב, לא אני מכבי נעלון. מי שיכול להגיד לי שמעניין אותו כשהאח שלו בשבי? אז למה צריך שאח יהיה בשבי בשביל שאני אוהב אותו? למה אני לא יכול לאהוב כל אחד לפני? למה אני לא יכולה להסתכל על בת ולאהוב אותה? לא להסכים עם הדרך, אבל לאהוב כל יהודי. למה אני לא יכול להתפלל על כל יהודי מעומק הלב? למה לא כואב לי על כל יהודי? למה אני צריך שאח שלי יהיה במילואים בשביל להתפלל עליו? למה חייל שעכשיו בעזה בפעילות לא כואב לי? רבותיי, בית מקדש חרב על שנאת חינם. את השנאת חינם אנחנו צריכים לתקן, מהלב, באהבת חינם. לא אמרתי לך, תקבלי כל דרך. לא אמרתי, תקבל את הדרך שלו. תחזיק בשלך, אין לי בעיה, אבל תאהב. במלחמת לבנון השנייה, כשקראנו תהילים, מישהו קרא רק על החיילים שמתפללים בנוסח שלו? רק על החיילים שאוהבים את הקבוצה שלו? למה? כי בשעה של מצוקה אנחנו מגלים שאנחנו אוהבים את כולם. רבותיי, תשעה באב יורד אור גדול. האור הזה מאיר לנו את העיניים, אנחנו מתחילים לאהוב כל אחד. הארי הקדוש, שהיה מקובל, שהיה רואה לאנשים על המצח את העבירות. יודעים מה הוא כותב? אם אני הייתי רואה את העבירות של כל אחד, היה לי מה זה כפחו בעלם. למה הוא חטא? למה הוא עשה? למה הוא גנב? למה הוא רץ? יודעים מה הארי הקדוש כותב? כל בוקר, כותב הארי, כל יהודי צריך לפני שהוא מתפלל לבורא עולם, לפני שהוא מתפלל לבורא עולם, לפני שאת מתפללת, לומר כך: הריני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, והריני מקבל על עצמי לאהוב כל יהודי כנפשי ומאודי. רבותיי, אם נאהב, ייגמר הרבה בעיות. תדעו לכם. אתם יודעים שפעם היה איזה יהודי שנכנס לאדמו"ר, אמר לו, רבנו, אני נכשל בלשון הרע, אני לא יכול, אני נכשל. לא מסוגל לעמוד בזה. אמר לו, הרב, תגיד לי, על אבא שלך, אתה מדבר לשון הרע? לא, מה פתאום, חס שלום. תגיד לי, אבא שלך מושלם? לא. אז בטח קשה לך לא לדבר לשון הרע עליו, כי הוא לא מושלם. רבנו, מה פתאום, איזה קשה. רק מי שיעז לדבר על אבא שלי, אני גומר אותו במקום. אמר לו הרב, למה? הוא אמר לו, כי אני אוהב אותו. אמר לו הרב, אתה רואה? אם תאהב את עם ישראל, לא תהיה מסוגל לדבר עליהם לשון הרע. כל החורבן האנושי מתחיל מחוסר אהבת ישראל. לא ניתן לפלג אותנו יותר. בואו נקבל על עצמנו את הדבר הזה, ואהבת לרעך כמוך. בית שני חרב על שנאת חינם, בית שני בנה באהבת חינם, שלישי בנה באהבת חינם.